רון קובי. אני רוצה להגיד לכם, אני לא מפחד ממה שהוא עושה. מה שהוא עושה, רבותיי, עוד בעיר הטבריה. רבי מאיר בעל הנס, אני אומר לכם, אני לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא לא יודע עם מי הוא מתעסק. הוא מתעסק קודם כל עם בורר עולם, עם כל הצדיקים שנמצאים בטבריה. הוא לא נורמלי, הבן אדם הזה. אני לא יודע איך הוא לוקח ריזיקה כזאת. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אני פונה אליך, אדון רון, תקשיב טוב. אם אתה לא מבין מה אתה עושה, אז תבע. אני רוצה להגיד לך כמה דברים. א', אתה נלחם בשבת, שזה דבר הכי מקודש לעם ישראל, שאנשים מתו בשבילו. ב', אתה עושה את זה בתוך ארץ ישראל. ג', אתה נלחם בבורא עולם. ד', אתה מחלל שם שמיים. ה', אתה גורם לעיירות אחרות לקבל אמביציה לעשות את מה שאתה עושה. תדע לך, כל החילול שבת שבארץ ישראל זה על הראש שלך. אני לא יודע אם אתה תצא פעם מגיהנום. אני אומר לך את זה, אני לא יודע אם אתה תצא אי פעם מגיהנום. אתה תתפלל לצאת. תצא ממנו בעוד מועד בחיים שלך, בחיים חיותך. תחזור, תתעשת. תראה, מתחילים ללמוד ממך. אחרים אומרים, הנה הוא עושה, גם אנחנו נעשה. תגיד לי, אתה יודע מה זה? זה כמו עמלק, הוא הראשון שקרא את האמבטיה. מה אתה עושה? מי אתה נלחם? תגיד לי, בן אדם, מי אתה נלחם? ודאי, אנשים לא מבינים. אני לא יודע מה המצוקה שלו, אני לא יודע מה מעבר בחיים שלו, אני לא בא לדון אותו. אני בא להגיד לו, כעצה של חבר, אני לא יודע מה עברת. תעצור שנייה, תתעשת ותבין, אתה נלחם עם בורא עולם. המן נלחם עם הקדוש ברוך הוא. המן הרוויח. הרומאים נלחמו, הרומאים הרוויחו. היוונים נלחמו, היוונים הרוויחו. תגידו לי, אני רוצה לראות אחד, תראו לי אחד שהדיח, הלך נגד הבורא בך, נגד עם ישראל שהצליח. שרים את האצבע אותו אחד, אני רוצה לראות אותו. לא היה ולא נברא וגם לא יהיה לעולם. אין. כי אי אפשר להילחם בקדוש ברוך הוא. אז מה? בגלל שהקדוש ברוך הוא משחרר לך חבל, אז אתה תופס על זה גם? אח שלי, זה זמני. הזוהר הקדוש אומר, והרשעים קיים נגרש, אשר רפש וחול יגרשו מימיו. אומר הזוהר, מה זה? אומר הזוהר, הים, כל גל וגל שבא, תארו לכם הגלים בתל אביב, בחוף, בגל אומר, הלאה, נמאס לי מכל האנשים האלה. נראה לי, אני הולך לשטוף את כל תל אביב. בא, גל עושה, חכה, תראה אותי. קלוד, אחי, הוא אומר לגל מאחוריו, קלוד אותי. עולה. הולך לשטוף את תל אביב, לא, הוא בדרך. אבל הקדוש ברוך הוא גזר, חול שם גבול לים. איך שהוא מגיע לחול, אומר לו, לא, תרד, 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 מהר תרד. איך שהוא מגיע לחול, הגל, אתה שומע בלונים. איפה הגל? בלונים. איפה נשברו על החול? מגיע הגל הבא. חבר שלו אומר לו, ראית את האור? זה, זה טמבל, הוא לא יודע לעבוד. חכה, תראה אותי. אני שוטף. עולה. מגיע לחול. עוד קצת יותר בלונים. הבא בתור. ורבותיי, עד היום אומר הזוהר, כי זה חול, כל גל וגל אומר, חכה, אני אראה לך אותי. רבותיי, מאז בריאת העולם, כל רשע הבא, אשלי, אני אראה לעולם מי אני. מגיע לחול בסגולה. סגולה. הוא היה בחור טוב. הוא היה זמר. הוא היה מצבי. הוא היה קדחת. הוא היה, אבל הוא היה. עכשיו יש לו שכנים חדשים, תולעים. הוא צריך להתרגל לסביבה עכשיו. הם קצת לא נעימים, אבל אין מה לעשות. הולכים לבנות לו איזו יציקה מעל הראש, והוא הולך להישאר שם הרבה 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 זמן. אתם שומעים על מה אני מדבר איתכם? מה אתה משחק אותה? אני ואני ואני. מי אתה רון קובי? קמו לפניך כבר מלא. מה אתה עושה? משהו שאחרים נפליך שאלו בו, גם אתה לא תצליח בו.